טובים. וגם שתהיי שמחה וכל הדברים יקרו לך רק לטובה. אמן. מתישהו זה עובר? רציתי להגיד לך תודה שיש לי סבתא כמוך. סבתא שעוזרת לי בהכל, אם זה בלימודים או סתם התייעצות. רציתי להגיד לך תודה שאת כל יום מתקשרת אליי ושואלת לשלומי ואיך עבר עליי היום, ושלא נשכח את ההודעות לילה טוב שלך, שתמיד גורמות לי ללילה הכי טוב בעולם. תדעי שאני מעריכה את זה מאוד. תודה שאת צוחקת איתי וקצת עליי, וסליחה שאני לפעמים מתעצבנת. תודה שאת מארחת אותי בשמחה, וביתך תמיד פתוח ובטוח עבורי. תודה שתמיד יש מה שאני צריכה אי שם בארונות שלך, ותודה שאת מי שאת. הסבתא הכי טובה בעולם, אז מזל טוב לאישה הכי חזקה ויפה שאני מכירה, אוהבת אותך מאוד. מיקה, גם ברונו ובוני נכדייך אהובים. לסבתא, סבתא היקרה שלי, רציתי מזל טוב, שתמיד תהיי בריאה, חזקה והכי חשוב שמחה. אני רוצה להגיד לך שאת הסבתא הכי טובה בעולם. באיחור. רציתי להגיד לך תודה. תודה שאת תמיד מארחת אותנו בחיוך, מדברת איתנו, מכינה לנו לאכול את האוכל. אני רשמתי לפנייך. נכון, די. שרק את יודעת להכין. מקשיבה לנו ונותנת לנו עצות. אני יודעת שלא משנה מה אצטרך, תמיד תעזרי לי הכי טוב שאת יכולה. תמיד תדאגי לי, אם יש לי בעיה אפילו קטנה, אני יודעת שלא משנה מה, את תעזרי לי לפתור אותה. אני יודעת שתחלימי, נלך לטיול בעולם, רק שנינו. בטח שכן, לא בא. אני כל לילה מחכה ללילה טוב שלך. זה ממש משמח אותי וכיף לי כל פעם שאת כותבת לי. יש עוד הרבה דברים שאני יכולה להגיד לברכה, אז זאת נסתפק בזה. רציתי להגיד לך, אוהבת אותך מאוד. כל הכבוד. ציירתי עכשיו. הולדת לסבתא. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסבתא. חג שמח וזרע פורח, היום יום הולדת לסבתא. היום יום הולדת לאמא. יש פה יותר נכדים, אנחנו מנצחים. כן. יואי, אמא, שתהי לנו בריאה עם החיים שלי. יאללה, עוד הרבה.